רגע, מה זה החדר הזה? אחי, זה לא החדר של רונן? מה קורה? וואטה פאק, למה את בבית של... זה של רונן? אני מדמיין. למה את בבית של רונן? אני עושה לייב. דרך הבית של רונן? ערוץ אצלך, כאילו? או, ערוץ שלו. אה, הנה! דומה דקוין, יש לי הצעה בשבילך. יאללה, דבר אליי. אני מכיר לך מישהי, בת 15, נראית פצצה. מה אתה דפוק? מה יש לך? תגיד לי, זה גם רוצה... לא, אני בן 20, אחי, זה לא טוב, לא, אני... מה אני שומע, אחי? 18 פלוס, אחי, מתק אותי, אני לא בשבילי. סע, נגן. תשמע, אחי, אין לי מושג מה הוא מנגן, אחי. אני גם לא. הוא לא שומע אותנו, נכון? לא, הוא לא שומע. תקשיבי, זה מזעזע. תשמע, אחי, הייתי שובל לו את הגיטרה, אחי. אני גם. תן לנו איזה הצצה מהשיר שאתה הולך להוציא מחר. רגע, לא זוכר, תביא לי, מחכה שנייה. יש לה שיר שלך, מה זה דפוק? לא, אני עומד על הרבה שירים בו זמנית. תגידי לי איך... לא, זה בכלל שיר אחר. רגע שזה... אתה מכיר לצאת מדיכאון של יגל אושרי? מיליון רכבות עוד עד אוסטרליה מחפש רחוק את מה שניצא לך מתחת לו כל מכשול זה מדליה קו ונופל בדרך שלך אחי, אם אתה צריך, בהופעות שלך, תהיינו בצד שיש את הסיין לנגוויץ', אם אתה צריך אותנו... עוד זה אתה? רגע, מי איתך? את יודעת שקליפ שלך הלך מטורף כאילו בטיק טוק והוא היה בחדשות? שומעת, אני ראיתי את זה, אני הייתי בהלם. ראית את זה בלייב? כן. אתה בישיבת יוטיוברים. כן, כמובן. לייב זה... רגע, עבדת עליי? כאילו, זה באמת היה. אז כן, חברים יקרים, כל מי שצופו בנו עכשיו ריצה עכשיו דיווח ישר חם מהשטח על הילדה הכי יפה שראיתי בחיים. קבלו אותה. טוב בקרב מבטים? כן, בואי. יאללה. עליי. שלוש, שתיים, אחת. שמעת אותי, כזה אחת. גם לך יש ג'אמפסקר? איזה ג'אמפסקר גרוע, אומייג. מה זה קרה? בר רפאלי, כן בר, יצא מפת 1v1 של מאסטר רועד וזה הקוד על המסך והוא מחלק שם סקינים וויבקס בפורטנייט רק לתומכי MSO בחנות? באמת? ויש גם הגרלה על 250,000 וויבקס ל-10 זוכים שונים? בדיסקורד של מאסטר רועד? וואו, תודה שאמרת לי. אז כן חברים יקרים, כמו שבר רפאלי אמרה, תיכנסו עכשיו לדיסקורד, יש לכם הגרלה על 250,000 V-Bucks, 25,000 V-Bucks ל-10 זוכים שונים, תיכנסו שלכם את שם, את כל השלבים שאתם צריכים לעשות, זה כולה להירשם לערוץ, לשים עוקב באינסטגרם, בטיק טוק, להיכנס לפוסט, לשים שם לייק ולשתף את זה בסטורי באינסטגרם שלכם. ובנוסף לכל הטוב הזה, כל מה שאני מבקש ממכם זה להירשם לערוץ, לשים לייק, בואו ננסה להגיע ל-12,000 לייקים לעוד סרטוני אומיגלים משובחים, ושנמשיך לעשות קטעים מטורפים. עם ישראל חי. את יודעת שיש לי אוטו? יש לך אוטו? כן, כאילו אני בן 19, זה כאילו לא להרבה בן 19 יש אוטו שתדעי לך. כל הארד וורק. כל הכבוד. כן, באמת. טוב, אני הולך לסוף את חברה שלי. ביי! אחי, שכחתי איזה קיפיין שמתי את הפאקינג סאונד. אחי, איזה קיפיין שמתי את הסאונד, פאק. איזה קיפיין. שש. זה השש, לא. זה. לא, איזה קיפיין. ארבע. לא, זה לא ארבע. אחי, איזה קיפיין. F12? תקשיבי, אני הולך לאסוף את חברה שלי. רגע, אמרת שאת בת 18, נכון? כן. רגע, מה זה אומר השם בלק קיט? בלק קיט זה חתול שחור. אה, לא קיט בלק? אבל חתול שחור זה לא מזל רע? לא. כאילו, מתי שאני רואה חתול שחור אני פשוט יורק עליו. אני גם. כן, זהו. לא עליו. לידו. עושה מזל רע. צ'אט, אם אתם רואים עכשיו חתול שחור, האם אתם יורקים עליו או לא? לא. לא עליו. האם את היית יורקת על מישהו שחור? לא.
לא, סליחה, אני... לא. תקשיבי. הוא מתבאס, אחי. מה גובה של איתמר? איתמר 1.80 מטר, צ'אט. אחי, איתמר לא יותר גבוה ממני. אחי, אתה יותר גבוה ממני ואני 1.79 מטר. איתמר לא יותר גבוה ממני, זה מוכח מדעית. ליטרלי היית בלייב שלי לפני כמה ימים והיית יותר נמוך מעידן. אני גבעתי מאז. קיצר, תקשיב אחי, יש לנו את המחשב של מאיה עכשיו. מה קשת לוואטסאפ פה? מה קשת לוואטסאפ פה? דברים סודיים בלבד, אחי, יש פה ממש באמת יומן, אחי. כן, ויש פה תיק יען, אחי. יומני היקר. אהבת? וואו. רגל. יום אחי, באמת תיק יען, לא באמת רציתי. מה, איזה רע אתה סתם גם? איזה חמודה, אבל. קיצר, עידן, יש לך אחות? מה, אמרת שכן, לא? God damn! כן, אני יכול ליצור לך אחת. What did he say? לא, לא, נכון. אני לא התכוונתי לזה, אחי. אני שכחתי שאתם אותו זן, אחי. פנש אותו, פנש אותו. לא, אני לא התכוונתי לזה. אני מתחבא שם שיירו רק. כאילו, וואו, כאילו דיבר על אימא שלך. איך לשם שיירו רק? אני לא התכוונתי לזה. כאילו, אני אצלח את זה. בוא נעת, נראית אחת שיש לה בייס, כאילו שיש לה יד ענקית. כן. אומי גאד, אחי! וואו, אחי. תשמע, חייב לעשות עם דבר כזה עבודת ידיים. קיצר, שיהיה לך... Ladies with gentle hands. כאילו מה זה, זה מה... כאילו... מה זה כאילו? מהטיטוי. קיש. וומן. קיצר, מה שבאתי לומר זה שאפשר לשאול עוד כמה את? 15. תקשיבי, את שקרת. וואט דה פאק. כמה זמן את מתאמנת? אחי, את 15 שנים בכלא אולי לא מתאמנת, אחי. רגע, את יכולה לעמוד? יכולה כזה להראות? את 15 שנים על טרן, אני אומר לך, את לא בת 15 בחיים. וואלה, את יודעת מה זה טרן. אחי, 15 שנים במעצר בית אולי, אחי. אני אומר לכם 3, 2, 1, ואתם שניכם עושים אותו, אז אתם מוכנים? אוקיי. 3, 2, 1, גו. וואלה, היא מביאה פייפ, אחי. אחי, זה נראה אותו דבר, אחי. שומעת, את מטורפת. ג'ילה, what are you saying? או, בי ג'ילה, אתה רוצה שאני אשים לך שום צ'ילי פסטו או לא, אחי? יו, what is a pistol? נו, אחי, לשים לך או לא? פתח דאבל בייספ, סתום את הפה ופתח בייספ. You want me to do a double bicep? Yeah. Nah, bro, I'm too sore for that. אחי, אם הוא ישראלי, הוא אחד החתיכים. לא, הוא ישראלי, הוא ישראלי. I'm sore. אבל אתה מוזרק, אחי, רואים שאתה מוזרק. מה, בגלל הפסים האלה, כאילו... אבל עדיין אתה מטורף, אחי. הרדים האלה? לא, הוא... He said that you're using steroids. לא יודע, נראה לי... No, I'm natural, bro. First of all, I don't even go to the gym. I'm a gymnastic, I'm an acrobat. Calisthenic? Gymnastics. Like, gymnastics, like... שלא יעוף לנו פתאום. וואו. What the fuck?